זו המעלית שהייתה אמורה להגיע. הנה אנחנו רואים שהתחלף הצבע, אנחנו איבדנו את המעלית, אנחנו עכשיו נקבל מעלית אחרת. אנחנו נראה את שינוי הצבעים תוך כדי הגעה של המעלית. הצבע הפך מכחול לירוק, ואנחנו עוברים לבניין הבא. ממש כמו ילד קטן שמתלהב מצעצוע חדש, הציג לנו הרצל חבס כל שכלול עיצובי בפרויקט U, ויש לא מעט כאלה. אפשר להגיד שהמקום הזה הוא סוג של הבייבי שלך. אין ספק שאתה יכול לקרוא לו בייבי, הוא כבר בייבי גדול, אבל הוא בייבי שאנחנו מאוד גאים בו. חבס, שמגיע ביום ראשון הקרוב לוועידת הנדל"ן של גלובס, הזמין אותנו לסיום מודרך בממלכה הפרטית שלו. הפרויקט שהכניס את קבוצת חבס למשחק של התקציבים הגדולים באמת. התקציב של הווילונות ביו תל אביב עולה בהרבה על מה שאחרים משקיעים בכל החלקים הפנימיים המעוצבים בפרויקטים שלהם. סיפורו של הפרויקט מתחיל כבר בשנת 1993. אז רכשה קבוצת חבס קרקע באזור די שומם בתל אביב, סמוך לציר הסואן שבין נתיבי איילון, ההלכה ודרך נמיר. חשבו שקצת מוזר הבחור הזה. בסדר, אנחנו קצת אחרים. השטח המיועד, גם בגלל מיקומו הפחות אטרקטיבי, היה חלק מאזור בו תכננה עיריית תל אביב להקים שכונה חדשה למעמד הבינוני. חבס חשב אחרת, הוא רתם למשימה את מעצב העל פיליפ סטארק ובחר בלוקיישן המבודד דאז, כמיקום שבו יבנה את פרויקט הדגל של החברה. 2 מגדלי יוקרה אקסקלוסיביים בני יותר מ-30 קומות, ובסך הכל כ-300 דירות. אנחנו נמצאים כאן בחדר דואר שמדמה חדר כספות של פעם. החדר הקטן הזה ששטחו, אני מעריך, כ10 מטרים מרובעים. קבוצת חבס השקיעה בו סדרי גודל של משהו כמו בין 15 ל-20 אלף דולר למטר מרובע. הבניין הזה לא נעשה כדי לשרת צרכים, הוא נועד הרבה מעבר לזה, הוא נועד לתת חוויה למתגוררים בו. היצע השירותים העומד לרשות דיירי הפרויקט כולל בין השאר מועדון ספא, חדר טיפולים, חדר כושר מאובזר, סאונה יבשה, סאונה רטובה ובריכה מקורה אליה נגיע ממש עוד מעט. בסך הכל מועסקים ביו כ-60 אנשי החזקה, כשהעלויות לדייר עומדות על כ$3 למטר מרובע. דנה פתחה לנו את הדלת למועדון הדיירים. מדובר כאן בבחירה של ריהוט מאוד מיוחד. פיליפ סטארק דאג בעצמו לבחור כל פריט ופריט. אפשר לראות כאן שולחן שהוא פרי עיצובו של סלבדור דלי. כך כתוב במנורת ניאון, All you need is love. השולחן הזה יוצר עבורנו על ידי נגר איטלקי. במיוחד על פי רישומים בכתב של סטארק, קורסה שהגיעה אלינו במיוחד מאפריקה. שמה, בחלל הזה, שהוא חלל של מעט יותר מ-300 מטרים, הושקע $1,000,000. מי פורסם שגר פה? אנחנו לא נוהגים לציין את שמות הלקוחות שלנו, שאגב אנחנו גאים בשמות. על קורסאות אור הצבי במועדון הדיירים אפשר למצוא מעת לעת את איש העסקים בני שטיינמנץ, יצחק דנקנר אבא של נוחי, חמי פרס, מיקי בוגנים וגם בר רפאלי שסוחר דירה באחד המגדלים. חבס אולי לא יודע בזה, אבל גם הוא יודע ששמות גדולים ומדורי רכילות מוכרים דירות. אולי זו גם הסיבה שהוא לא ממש טרח להסתיר את העובדה שגם הוא רכש לעצמו כמה דירות בפרויקט. אתה גר פה? אני לא מתגורר פה כרגע, אבל כשאשתי תחליט היכן אנחנו מתגוררים, וזה בהחלט יכול להיות כאן, אז תעשה החלטה משפחתית ונזוז קדימה. רגע, אתה מפחד שאיזה דייר ידפוק לך בדלת פה אם תגור פה ויגיד לך, תשמע, הקיר שלי מתקלף במקלחת? קודם כל, הדיירים יכולים לעשות את זה גם בלי שאני אתגורר פה, יש להם ערוץ תקשורת מצוין עם הקבוצה שלנו. מצד שני, אם במקום כזה אתה לא יכול להיות גאה במוצר, אז איפה כן? הבאתם בגדי ים? אני באוטו השארתי. לא, אז אנחנו ננסה לראות לך שוחה עם הבגדים. בריכה לפעוטות כנדרש על פי החוק. אפילו הקיר כאן מנוצל ליצירות אומנות, דבר שהוא בהחלט לא שגרתי. בואו, נוכל להתרשם גם בריכת השחייה. הנברשת הזו יוצרה עבורנו במיוחד במפעל מקצועי בצ'כיה, שוקלת קרוב ל-600 קילו. היא הגדולה מסוגה בעולם. עבדו כאן כשבוע ימים להרכיב את המנורה הזו. מסתכם במאות אלפי שקלים. ואני אגיד לך גם עוד משהו, ותשים לב שוב, למנורה הזו אין שום חיבור חשמל. היא לא מחוברת לכלום. היא לא מהירה אפילו. והמטרה שלה, המוטיב שלה, הוא רק עיצובי. ההשקעה הבלתי נתפסת בעיצוב השטחים הציבוריים לא הסתיימה רק בנברשת הצ'כית. כשבוע לפני כניסת הדיירים הראשונים לפרויקט הגיעה עוד הוצאה בלתי צפויה. אחרי שכל הלובעים הקומתיים היו מרוצפים, ומדובר כאן, צריך להבין, על משהו כמו 90 לובעים. השביל הזה
שמוביל לדירות, שהוא לא בגזע המרכזי של הלובי הקומתי, היה אמור להיות בצבע לבן. הגענו למסקנה שזה פחות מרשים ממה שרצינו. מה זה הגענו למסקנה? אני הבנתי שאתה עלית, נכנסת לבניין, ראית זה לבן, אמרת זה לא יפה, תחליפו. האמת שכן. זה לא היה יפה, והמילה הזו תחליפו עלתה לנו למעלה $1,000,000. אבל זה נשמע כאילו, אתה יודע, אתה הצבת את הבית של עצמך, זה לא נשמע כאילו באת פה לעשות כסף בכלל. אתה לא יודע כמה שאתה צודק. ככה אנחנו לוקחים את זה, אנחנו לוקחים את זה מאוד אישי מבחינתנו, עד ליום האחרון כשאנחנו נהיה כאן, כאילו לא מכרנו אף דירה, וכל הדירות הן שלנו. האמת, לא לגמרי השתכנעתי שאני צודק. חבאס אולי שפך ביו לא מעט כסף מיותר על הגימור הנוצץ, אולי גם הרוויח קצת פחות על הפרויקט, אבל דבר אחד בטוח, מה שיצא מכיס אחד, חזר ובגדול מהכיס האחר. רוטשילד 1 הוא הבייבי הנוכחי של חבאס, מגדל משרדים ומגורים בלב ליבה של תל אביב שנמצא בשלבי בנייה סופיים. 45 הדירות בפרויקט הוצאו למחירה ב-2007 ונחטפו תוך שנה במחיר ממוצע של 15 מיליון שקל לדירה. האלפיון העליון ראה את הסטנדרטים שהציב חבאס ביו ופתח בשבילו את הארנק. כמה חשוב לך המוניטין של החברה? מאוד. מאוד חשוב. למעשה, כל מה ששמעת היום זה הכל מוניטין. אנחנו בונים כאן איזשהו מסר לטווח המאוד רחוק, לא רחוק, לא לפרויקט הבא, אלא לפרויקט שאחריו וזה שאחריו, ואני מניח שאם נוכל לראות את הרעיון הזה בעוד כמה עשרות שנים, אנחנו גם נעשה דליברי. להתראות חבר'ה. ביי.